אשקלון, ערב טוב קל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אשקלון, אורחות צדיקים, ספר שמדברים ממנו לאחרונה המון, אנחנו בשיעורים, בעקביות רבם. היום ככה ראיתי שיש הענות גדולה מאוד לשיעור האחרון שפורסם אתמול על קנאה וכעס. שדיברתי מקריית ים, ראיתי כמה הענות וכמה אנשים עוד ביקשו לשמוע על המידה המגונה הזאת, כעס. אתמול דרשתי את זה גם בתל אביב, בשיעור פרטי שהיה, וכמה אנשים התחברו לנושא שיעור הזה, כי כמעט אף בן אדם לא יכול להימלט מהמידה הרעה הזאת, כעס. אז החלטתי שכמו תמיד אני נותן את ההקדמה, את הפתיח, את החלק הראשון, ואז נותן לכולם ללמוד את זה בבית לבד. אז היום אני רוצה לדבר נטו על המידה של הכעס. נטו על מידת הכעס שיכולה להרוס בין ילדים להורים, בין זוגות נשואים, בין זוגות של חברים, בין שותפים, בין אחים, בין כולם. ואומר אורחות צדיקים בשער ה-12, שער הכעס. הכעס הוא מידה רעה. קודם כל לדעת, כעס זה דבר רע. מכעס לא יוצא כמעט מלבד דברים בודדים שום דבר טוב. כעס, מי שחי כעסן, החיים שלו לא חיים. אולי הוא חי, אבל הוא בגדר חי, מת לפי התורה. אולי הוא בריא, אבל זה רגע לפני שהולכת לבוא עליו מחלה. כי אין מידה יותר רעה מכל המידות שיש בתורה, כמו המידה הרעה והחולה הזאת שנקראת כעס. וככה אומר בעל אורחות צדיקים, הכעס הוא מידה רעה. תראו את המילה הזאת, כעס. שלוש אותיות. יש בה את החף, יש בה את העין, ויש בה את הסמך. מה זה החף? מה זה הקף? מה זה הקף? מה זה הקף? נו. לא. מה זה הקף? קף יד. מי שכועס, הקדוש ברוך הוא מונע מברכתו להגיע לידו. שכל מי שכועס מאבד את מה שהיה צריך לבוא עליו שפע מן השמיים. ומה כתוב? פותח את ידיך. אתה בא לקהילה הבוחרת, מברך אותם, אז לפני שאתה מתחיל לברך, אז הם עושים ככה. שהברכה תירד. יש עוד כמה עדות שעושים ככה, נכון? גם האתיופים. שמברכים אותם, אז הם פותחים את כפות הידיים. למה? תוריד לי את הברכה לידיים. אז הכעס מוציא את הכף, את הברכה. מה זה עין? מעבר עינו של האדם, עין. עין, האות עין זה עין. אדם שהוא כעסן הוא לא רואה בעיניים. ומה זה הסמך של הכעס? סמך זה האות שסגורה, שסוגרת לך, גומרת אותך, קוברת אותך, מסיימת לך את החיים. מי שאמר לי את זה אתמול חידוש יפה. זה אותיות כעס. והכעס, לדעת שכאשר אדם הוא כועס, מתחיל אצלו חולי הגוף, וכן הכעס הוא חולי הנפש. לדעת, יסוד גדול רבי יצחק. רומן תקשיב. תקשיבו טוב טוב אשקלון, מזמין השיעור היקר. מי שמתחיל לכעוס, מביא כעס על הגוף שלו, לגוף שלו. מה הוא מתחיל להיות? אדום, רותח, עצבני, מתוח, לא רגוע. מתחיל להיכנס לסטרסים. הכעס הוא מה שקשור לגוף, אגב, מחולי הגוף. כן, הכעס הוא מחולי הנפש. בסוף איפה זה פוגע? בנפש של האדם. אנשים חושבים שכעס זה גוף, בסוף זה פוגע בנפש. אנשים חושבים שכעס זה להרים את הכל, בסוף זה מתחיל לעשות לך כאבי ראש, כאבי לב, כאבי נפש, כאבים במוח, כאבים בכל הנשמה שלך. לכן אומר רוחות צדיקים ואמרו רבותינו, כל הכועס, כל מיני גהנום שולטים בו.
אדם שנכנס לכעס, זה לא הוא. מה כתוב? לא שובתים אדם בשעת, לא בכוסו, לא בכיסו, ולא בכעסו. למה כתוב לא שובתים אדם בשעת כעסו? כי בשעת הכעס שלו, מה שיצא ממנו, זה לא הוא. הוא יכול להיות, היא יכולה להיות עם הלב הכי טוב בעולם, אשקלון. יש לו את הלב, כולו לב. אבל הוא יכול גם להיות הדבר הכי אכזר בעולם. מה קרה? איך? כזה לב גדול נהיה אכזר? הוא התחיל לחוס. מה, מכעס? כן. כל גיהנום, כל מיני גיהנום שולטים בו. מה זה כל מיני גיהנום? מה יש בגיהנום? שאתה עכשיו מדמיין במטאפור הגיהנום, מה אתה מדמיין? שלג? מה אתה מדמיין? רוח נעימה? מה אתה מדמיין? גן טרופי? אתה מדמיין להבות רותחות, נכון? אדם שהוא מתחיל לחוס, מה צבע הפנים שלו נהיה? לבן או אדום? אדום. מה הוא מתחיל? לעדים, להיות כולו בעדים, יוצא לו אשן מאוזניים, מאף. הוא כולו ברידך, הוא נהיה... לאן הוא מגיע? לדינה של גיהנום. אומרת הגמרא, הבאים המפרשים אומרים, יש מקום שנקרא לבא. הגמרא אומרת שיש מקום שנקרא לבא רותחת. קח עכשיו מקום של לבא רותחת, שים בו ברזל, הוא נמס. שים בו עכשיו כוס, הוא נמס. שים בו כל פרט ופרט, הוא נמס. זרוק אליו בן אדם, הוא נמס. מה עושה לבא רותחת? ממיסה את הכל. אדם יכול להיות עם לב הכי גדול, שהוא נכנס לכעס, שכל מיני גיהנם שולטים בו, הוא שורף את כל מה שסביבו, ובמיוחד שורף את עצמו. שתדעו לכם את זה, אשקלון, זה לא... זו המידה, לא סתם אני חוזר ואומר, זו המידה הכי רעה שיש בתורה, לא סתם היא מידה רעה, תראו, הכעס הוא מידה רעה. למה הוא רע? כי מי שמתחיל לחוס, הוא לא רק עושה רע לאחרים, הוא עושה יותר מרע לאחרים, הוא עושה רע לעצמו. תראו, בן אדם אהב את אשתו, אהבת נפש מטורפת. אמרה לו כמה מילים, שיגע אותו, הדליקה אותו, אמרה לו עוד כמה מילים, שיגע אותו, הדליקה אותו, טרפה אותו, הוציאה אותו מדעתו, לקח סכין, חתך אותה, גמר אותה. אתה יושב איתו, אם אתה אומר לו, פלוני, אתה מצטער? הוא בוחר, אומר לך, ברור שאני מצטער. פלוני, אתה מתחרט? ברור שאני מתחרט. היית חוזר על זה עוד פעם, הוא אומר, הייתי חוזר אחורה ודוקר את עצמי, רק לא אותה. למה? הוא אומר, זה לא מגיע לה, לא מגיע לה, זה תראה לאן היא הביאה אותי. מי חלם שלשם אני אגיע? מי חלם שלמקום הזה אני אגיע? אני לא כזה. אז איך הגעת לזה? הוא אומר, הוציאה אותי מדעתי. כשאדם יוצא מדעתו, מה מלווה? מילה נרדפת ליציאה מדעת? כעס! מה עושה הכעס? גיהנום! כשאתה בגיהנום, מה קורה? אתה שורף, אתה נשרף, ואתה שורף את כל מי שסביבך. לכן אומרת התורה, אומרת התורה הקדושה, ואסר כעס מליבך, ועווה רעה ומבשרך, אומר קהלת י' פסוק י', האדם חייב לעבוד על אסר כעס מליבך, תסיר את הכעס מהלב, הכעס נמצא בלב של האדם, אם אתה תתנהל מכעסים, אתה תירצח, תרצח, אתה תצרח, הכל אם תצרש, אתה תגמר. אומרים גדולי הפוסקים, אומרים שאדם שהוא צורח לקדוש ברוך הוא, אז הוא מוציא ממנו את הרצון לרצוח מישהו אחר. שימו לב, אותיות תרצח ואותיות תרצח, זה אותם אותיות. ליקוטי מוהר"ן, רבנו הקדוש רבי נחמן מברסלב אומר, כשאדם צורח זעקתו, הרם קולך כשופר, תרים את הקול שלך, תצרח לקדוש ברוך הוא, מרוב שפרקת מול הקדוש ברוך הוא את הכעסים שלך, אתה לא תוציא אותם על מישהו אחר. כי הקדוש ברוך הוא מוכן לשמוע את הכעס שלך ואת הצער שלך ואת הצרחה שלך. רק אל תרצח אנשים אחרים. כי כשאדם שומר את זה בתוכו, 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 ולא מוציא החוצה צורח, הוא מוציא את זה על מי שפתאום עומד מולו. זה תורת חיים, אני אומר לכם. אין כמו התורה שלנו.
לכן אדם צריך לדעת, רבותיי היקרים, אומר שלמה המלך בקהלת, ואסר כעס מליבך, תסיר את הכעס. רומן, הכעס הזה, אני אומר לכם, זה מידה שעובדים עליה פה כולנו, ואני אומר לכם, גם אני על עצמי, זה כעס, זה צריך לעבוד על עצמך. איך אסר כעס מליבך? אחד המפרשים אומר במקום קהלת רבה, יש מדרש קהלת, יש הרבה פירושים על ספר קהלת, ספר אחרון מתוך שלושה שכתב המלך, שלמה המלך. מה זה אסר כעס מליבך? רבי יצחק, איך קוראים לך צדיק המזמין של השיעור? דוד, אהוב שלי. אתה יודע מה מכעיס אותך? אתה לא יודע מה מכעיס אותך? מה, אין לך דברים בחיים שאתה אומר, זה מכעיס אותי? האישה שלו? מביאה לך עצבים, אה? בסדר, מותק, תתמודד. רבי יצחק, מה מכעיס אותך? אתה יודע? המון דברים. רומן, אתה יודע מה מכעיס אותך? אומר, תראו מה זה שלמה המלך, מה זה החכם מכל האדם. אומר שלמה המלך, אסר כעס מליבך. אדם חכם, אני אשאל אתכם שאלה, תענו לי בכנות. מי פה אוהד קבוצת כדורגל? כולם? מה, בית ירושלים? חיפה? טוב, חיפה זה פחות בעיות בלב. נגיד, מי שאוהד בית ירושלים, זה הרבה בעיות בלב. למה? שאתה אוהב מישהו, והמישהו הזה מפסיד. המישהו הזה לא מצליח. המישהו שאתה כל כך אוהב נופל. מה קורה לך? אתה נכנס לכעס. איפה הכעס הזה פוגע? בלב. בטלוויזיה. או שאתה שובר את המסך. או שאתה רב עם אשתך. במקרה של אבא שלי, אם ביתר הפסידה, אל תבקש טובות ממנו באותו יום. למה אתה עוד תהיה חייב לו? אבל אם ביתר ניצחה, תבקש הלוואה 100,000 שקל, יש לו, אין לו תקבל. מה זה אסר כעס מליבך, אומר שלמה המלך? מה שאתה יודע שמכעיס את הלב שלך, תסיר אותו ממך. אתה עכשיו בא לאיזה מקום, יש לי בחור. שיהיה בריא, שיהיה בריא. לא, אני לא שופט אותו, כי הוא לא אשם מסכן. הוא כל כך רוצה לכבד את ההורים שלו, שהוא לא אשם, רבי יצחק. אבל שהוא בא להורים שלו, יש לו איזה גיס שיושב שם, והגיס הזה, שיהיה בריא, זה מחלת נפש. הוא מסכן רבי יצחק, כל כך יש לו כיבוד הורים, חוזר בתשובה, אצלו כיבוד הורים מעלה עצומה. אבל הוא אומר לי, רבנו, שאני חושב שם יש לי איזה גיס, אנחנו שישה, שבעה אחים, יש לי איזה גיס, הבעל של אחותי. הוא שיהיה בריא, גאוותן כזה שרוח, אי אפשר לדבר איתו, אי אפשר לנהל אותו שיחה, אי אפשר לאכול מולו. הוא תמיד יש לו תלונות, הערות, עקיצות, הבן אדם לא נעים. עכשיו, לבריאות. הוא אומר, אני אוכל שם לשעה, שעה וחצי, רבנו, הליכה שלי הלוך, שעה ורבע. הליכה שלי חזור, שעה ורבע. הוא אומר, שעה וחצי, רק הליכה הלוך חזור. והישיבה שם זה שעתיים, שלוש. הוא אומר, רבנו, אני 3.5 עד 4.5 שעות, אני רק מתענה כדי לכבד הורים. הוא אומר, אבל בסופו של דבר, אני יוצא משם, הלכה לי השבת. שבת, לא כביום חול. אם ביום חול אסור לי כוס, שבת על אחת כמה וכמה אסור לי כוס. כי כל מי שכועס בשבת, ייכעס כל השבוע. אומרת הגמרא, מי ששמח ביום השבת, ישמח בכל השבוע. הרי מה המצווה הראשונה ביהדות? לא. מצווה ראשונה שאדם עושה ביהדות. ברית מילה. מה צריך להגיע לברית מילה? מה חייב שיעבור עלינו? שבת. אם לא עברה השבת, לא עושים מצוות. כל המצוות והתורות והשמחות והקדושות והברכות שיש בעולם באות בעקבות יום השבת. לא עברה שבת, לא עושים את המצווה. רק שעברה שבת עושים מצווה. אומר למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאחרי שתעבור השבת בשמחה, כי נולד פה ילד, אחרי שתהיו שמחים בשבת, נשמח אתכם גם במצווה הזאת וככה בשער. זאת אומרת, אדם ששמח בשבת עתיד לשמוח כל השבוע. אדם שעצוב בשבת, עתיד לצמוח להיות עצוב כל השבוע. אדם שכועס בשבת, עתיד לכעוס כל השבוע. אומר לי הרב, אני שבת נגמרת לי, אני שבת עצבני. מה אני עושה? והשבוע עובר לי במחשב, מה, ללכת או לא ללכת? אמרתי לו, נשמה, אני לא מציע לך עצה, אני לא מייעץ לך עצות, אני לא איזה מן דאמר, אני רונן פשוט. אני רק רוצה שביחד תשמע לאיזה שיעור שלי, שאני נותן עוד כמה ימים, באשקלון שהכנתי,
ובעזרת השם אתה תשמע את השיעור, וזה נקרא ככה וככה וככה שיעור, ואני ככה וככה שם אדרוש, ואתה תשמע. לפני יומיים זה היה, אמרתי לו, תשמע את השיעור, אל תדע. מה השיעור? כעס. למה? אתה תשמע מה אומר שלמה המלך. ועשר כעס מלבך. תסיר את הכעס שבלב. איך אני אסיר, רבנו? איך אני אסיר? תסיר את מה שמכיס אותך. אתה מכיס אותי, לא נפגש איתך יותר. אתה עושה לי כעס, לא נפגש איתך יותר. אתה בעצמך כעסן, למה שאני אפגש איתך? אדם נפגש עם חבר כעסן. מה, אתה משוגע? זה יקבל עצבים עליך, ייתן לך דקירה. זה יקבל לך סיבוב, יאשים אותך מה שלא עשית. הוא כעסן. אם יש לך חבר כעסן ורגזן, תיזהר ממנו. אם אתה חי עם אישה כעסנית, אם את חיה עם בעל כעסן, זה סכנת נפשות. אתה יודע מה זה לחיות עם אישה כעסנית? אישה שכל היום עצבנית? אישה רותחת מעצבים כל היום? אישה שלא יודעת לשתוק? אישה שהיא פתיל קצר? אישה שהיא חמומת מוח? אישה שהיא תרגיז אותי? אני. אתה, מי אתה אומר אתך? מה, אני לא רואה אותך? תענה אם אני צריך לומר אותך. תירגעי, אל תגיד לי, תירגע. פרק אותך. בואי, תשתי מים קרים, סתום את הפה שלך. בסדר, תירגעי, לא נרגעת. הדלקת אותי. נגמר. תהיה חם, עשר כעס מליבך. למה? היא זה לא היא. זו המחלה שלך. היא הסרטן שחס ושלום יכול לבוא עליך. היא האירוע המוחי שעתיד לבוא עליך. היא ההתקף לב שלך. היא הדום לב שיבוא עליך. כי לחיות עם כעס זה לחיות עם לב דפוק, עם מוח חולה, עם נפש חולה. אומר שלמה המלך, ועשר כעס מליבך. אני בשנים מודה. שנים האחרונות שלי, סיגלתי לעצמי מנגנון וחינכתי את עצמי. כל מי שמביא לי עצבים ועושה לי כעס, אני משתדל לא להתעצבן יותר. אני פשוט הולך ממנו. אני פשוט עוזב אותו. אני פשוט אחורה פנה. אני פשוט לך לך מארצך, מעודך, מבית אביך, מארץ שלך. לך, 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 תסדך. לא תלך, אתה תלך מכאן. רבותיי, מי שלא מציל את עצמו ממקומות שיש שם כעסים, מי שלא מציל את עצמו מבית כעסנים, מי שלא מציל את עצמו מאנשים שמכעיסים, מי שלא מציל את עצמו מאנשים שהם כועסים, מי שלא מציל את עצמו ממי שמביא לו כעס ועצבים, הוא מחר יגמר ויהיה חולה, ואלה שעשו אותו חולה ימשיכו בלעדיו את החיים. תזכרו את זה. בעלך יעשה לך מחלת לב, יביא אותך לעצבים, יגמור אותך, ישפוך אותך, יעצבן אותך, יריב איתך, יקלל, יעשה, יגמור אותך. ואת אומרת, אני אשאר, ואני אשאר, עוד טיפה, אולי, והוא גומר אותך, וגומר אותך, ויום אחד את בגיל 45, 46, נופלת למשכב. מה נראה לך, שזה יטפל בך? זה ישאיר אותך עולה וילך עם החברה הכי טובה שלך. לצערי יש רבנים שמשאירים אנשים בכוח לסבול אחד עם השני, להרוג אחד את השני, ואז הם רוצחים אחד את השני, או שפשוט אחד מת. מה זה? יש לנו פה ציווי של שלמה המלך, ועשר כעס מליבך. עובד בעבודה מרוויח 8,000 שקל, כל היום עצבני. רק התרופות מהעבודה הזאת, רק העצבים, רק לא שלום בית, רק אין חינוך ילדים, אין לו זמן לתת אהבה, אין לו זמן להתייחס. רק המעצבים שמעבודה הזו, לא שווה לך הפרנסה הזו. לך מקום אחר תרוויח 2,000 פחות, 1,000 פחות, אבל תהיה בריא, שווה יותר. זה שיעור לחיים, אשקלון. זה שיעור שצריך לדעת, לא רק להקשיב ולשמוע אותו, לקיים אותו. כי לחיות כעסן זה לחיות מת. לחיות עם כעס זה לחיות חולה.
לא אני כתבתי, אורחות צדיקים, ואני אחזור למענכם. הכעס הוא מידה רעה. ולא רק שזה מביא חולי הגוף, אלא זה מביא את חולי הנפש. כי כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו, שנאמר בקהלת י' א' י' ואסר כעס מליבך, ואם תסיר כעס מליבך, אתם יודעים מה התוצאה? אתה תעביר רעה מבשריך. כי מי שמסיר את הכעס מהלב, מוריד את הרע מהבשר שלו. אתה לא תסבול יותר. תאמינו לי, אני בסיטואציה עם אנשים לפעמים שאני אומר לו, אחי, תשלם עוד 1,000-2,000. רק תוריד את הכעס הזה, חיים שלי. תשלם עוד טיפה. תתאמץ עוד קצת. תוריד את המחלה הארורה הזאת ממך. כי בסופו של דבר, תשלם 2,000 פחות, אבל תהיה חולה בבית חולים ותיגמר. זה הרצון שלה. תוריד את זה, אח שלי. זה לא שווה את זה. אתה עם שותף שלך נלחם על 165,000 שקל, ואתה עצבני ורוצה להוכיח שמגיע לו בכלל פחות, ולך מגיע 165, והוא אומר, מגיע לך רק 20. אתה רב איתו על 145,000, רבנו זה הרבה, אתה צודק. אבל לשכב בבית חולים ולטפל בכימותרפיה שאחר כך הנפש, העצבים עושים, זה לא שווה, צדיק שלי. לך תמצא לך עכשיו תרופה למחלה שלך. לך תמצא עכשיו את התרופה המתאימה לך. לך תיסע בתי חולים הלא חזור. לך תשכב שם בכימו הזה, במשרפה הזאת. תגיד לי, זה שווה את זה, נשמה שלי, זה לא שווה את זה. תוותר. אם אתה קרוח, ואתה לא אדם כועס, ואין מי שיחיס אותך, ויש לך אור של פיל, ואתה חזק, ואתה לא לוקח ללב, לא עליך דיברנו בשיעור הזה באשקלון. רוב האנשים לא כאלה. רוב האנשים אנשים שלוקחים ללב. רוב האנשים זה אנשים שלוקחים קשה. רוב האנשים זה אנשים שחיים באמונה, אבל עם כל האמונה מי שעומד מולך מוציא אותך מדעתך. רוב האנשים זה אנשים שנפגעים מאנשים. רוב האנשים זה אנשים שמחזירים טובה על רעה, על טובה שהם עשו לך. רוב האנשים זה רוצים לקחת ולעשוק אותך ולרמוס אותך, לראות אותך מת, רקוב על הרצפה שלך. רוב האנשים לא אכפת להם ממך. רוב האנשים רעים. ורעים אנשים שהם מכעיסים. תיפטר מזה. תעשו לעצמכם... תקחו לכם, השיעור הזה מתנה, שימו לכם מתנה ככה, שימו את הברנק שלכם. כל פעם שאתם פותחים את הארנק, תפתחו את זה. מי שמכעיס אותי, איפה שמכעיס אותי, והמקום שמכעיס אותי, ומי שכעסן, ומי שעושה לי עצבים, וכל מי שמביא לי עצבים, וכל מי שעושה לי עצבים, וכל מי שמביא לי כעס, ומוציא אותי מדעתי, כל אלה זה אותו אחד, להתרחק ממנו. אחרת אתם תשתגעו. מה זה באמצע הכביש? אדם נוסע לעבודה, הולך לפרנס, אדם נורמטיבי. יוצא מהאוטו, לוקח מבריק, דופק למישהו זקן בלב. מה קרה לו? מה השתלט עליו? כעס. הכעס שווה שטן, אומר רבי נחמן. כי השטן, מה המקום שלו? גיהנום. יש אנשים, הגיהנום שוכן בתוכם, השטן שוכן בתוכם. יש לי בן אדם שאני מכיר אותו, שהוא אומר לי, רבנו, אני... את כולם אני יכול לסבול, אותו אני לא יכול לסבול. זה מביא לי עצבים, רק הוא... אי אפשר, שתי שניות איתו, אי אפשר. אני אומר לו, תגיד לי, אז מה אתה מתענה? תראה אתה מדבר. מתי פחות ראית אותו? אומר לי, לפני חודשיים. תראה, עד עכשיו אתה בסטרס. אתה חודשיים אחרי שראית אותו, אתה עדיין עצבני. אומר, אני רק מדבר עליו, אני עצבני. אז תסיר אותו. יש לך מישהו ש... מה אתה מתחסום אותו בטלפון? כתב לי איזו הודעה, אני... אל תענה לו, תחסום אותו. תסיר אותו. אני לא אומר את זה אני. שלמה המלך כותב, אסר כעס מליבך. הוא עושה לך רע, תסיר אותו. הוא עושה לך לא טוב, תמחק אותו. הוא מביא לך עצבים, תרחק ממנו. הוא גורם לך לאיבוד דעת, תתנתק ממנו. למה אתה שם? כעס גומר את החיים, יצחק. אנשים נגמרו מכעס.
אני מסתכל עליכם. אני רואה אתכם פה בשיעור שלי. עכשיו אתם ברוגע. שום דבר עכשיו לא מעצבן אתכם. אולי מה שמעצבן אתכם זה כמה שזה נכון. ואני מסתכל לכם ואומר עליכם, טוב, הם יוצאים מהשיעור שלי עוד כמה דקות, יגמר בו השיעור, הם הלכו הביתה. אז למה התכנסנו כאן היום? כדי ללמוד. והיום באנו ללמוד פה על מידה רעה מאוד. ואין מידה יותר רעה מנה, שהיא המידה הזאת מביאה את כל החולאים. אתה לפעמים, סליחה שאני אומר את זה, אני נפגש עם ילדים בחורים בני 14-15. הוא עומד מולי וכולו רועד. אומר לו, מה יש לך צדיק שלי? למה אתה לא רגוע? לא, אני בסדר, הרב. לא, אתה לא בסדר, מה יש לך? לא, לא, אני בסדר, הרב, עריך אותי. מה? ואלה, שיהיה לי נחת. בן כמה אתה? 14. מה יש לך? למה אין לך נחת? מה יש לך? אומר לי, אני גודל בבית לא בריא. מהשיעורים שלך אני מבין שאני גודל בבית מאוד חולה. מה הבית שלך? אומרת, שמע, אבא ואמא שלי רבים כל היום בבית. אני רואה עצבים, אני רואה כעסים, אני רואה מתחים. אני רואה, קשה לי עם זה הרב. עכשיו יש לי אבא טוב, אמא טובה, לא מסתדרים ביחד. אז בגלל שלא מסתדרים, והם ככה עצבנים, אני גם לא מקבל חום ואהבה מאבא שלי, לא חום ואהבה מאמא שלי. מדברים איתי בכעס, מדברים ילד בן 14. אומר לי, מדברים איתי בכעס. מדברים איתי בעצבים רבי יצחק. אבא שלי מדבר אליי מכוער מגיל. מקנית אותי במילים. אחר כך אני אומר לו, הוא רואה שאני נפגע, אז אומר לי, מה אני אעשה? היא מביאה לי עצבים זאת, מה אני אעשה? אומר, תראה, מה עשו עצבים בבית? זוג עצבני, הילדים עצבניים. אומר לו, למה אתה נשאר שם? אומר לי, מה, איפה אני? בן 14, איפה אני אלך? אמרתי לו, פנימיה. לך לפנימיה, חיים שלי. אל תשאר מקום שיש בו עצבים, סליחה שאני אומר לך את זה. לך עדיף, פנימיה צדיק שלי. אתה יודע כמה בחורי ישיבה שיש להם הורים שלא יודעים מה זה כעס, הולכים גם לפנימיה. לך לפנימיה, חילוני, דתית, לא משנה לאיזה מגזר אתה שייך. הלוואי תלך למקום של ישיבתי, הלוואי, ישיבה קטנה בפנימיה, שדך אם אתה רוצה. מה עד כדי כך? כן חיים שלי, תראה איך אתה נראה, אתה בן 14 כולך מתוח, כולך עצבני. איך מחר אתה תגדל את הילדים שלך? מה מחר אתה תראה לילדים שלך? אתה ראי כולך פקעת עצבים. אתה מה שראית אתה תראה. אומר רבי נחמן מראה, בני אדם כמו מראה, מה שהם רואים מאביהם, מראים לילדיהם. מה אתה תראה לילדים שלך חיים שלי? יש ילדים לצערי והרבה כאלה שבגיל 14 צריכים לקחת אחריות. אין להם הורים אחראים. ילד גודל למתח בבית. ילד גודל לעמודי חשמל בבית שמחשמלים אחד את השני. מתחשמלים. יש ביניהם קצר כל שתי שניות. הילד לא בריא. הורים אחראים, או שאתם נרגעים, או שאתם שותקים, או שאתם שמחים, או שכולם ביחד, או שאם אתם לא מסוגלים, בחדר תפרקו אחד את השני. למה ליד הילדים? ואם אתם לא מסוגלים, שחררו מהילדים. מילא אתם דפוקים, אתם סובלים. למה עוד דור אחד של דפוקים וסובלים ואומללים? לא חרם? לא חרם. ילד שגודל בבית עם מתחים, זה גודל ילד מתוח, קפיץ. ילד שגודל בבית עם עצבים, זה גודל ילד רגזן. ילד עם חולי בנפש. עצבים זה חולי בנפש. אי אפשר להאשים אף אחד, אבל זה בא מאיפשהו. והמקורות שזה בא מהם אומר רוחות צדיקים, אומר זה בא מאנשים. זה בא מבית. זה בא מהסביבה. זה בא משתחה איתו, משתחה היא לצידו. מה, אז שחרר? תשחרר את זה. לא חבל, אין לך ילדים יתומים? לא חרם? לא חרם. לא חרם לך. עדיף שלילד הזה יהיה אבא בריא ואמא בריאה מאשר שני הורים חולים. חרם. כמה אני אשב עם זוגות? טוב, אתם כבר עצבנים, אתם כבר גמורים, אתם מחוקים, אתם כבר שבורים, אתם כבר זהו, שרופים. למה, למה, למה הילדים? למה את הילדים? עזבו את הילדים בשקט. 99% מהזוגות אומרים לי, אני נשאר בבית בשביל הילדים שלי. אני לא רוצה, אני לא יכול, אני רק בשביל הילדים שם בבית.
תנור, טוב. טוב, אתה נשאר בבית, בשביל הילדים, אשריך. אבל לפחות הם לא סובלים, אני מקווה, אה? לא, אומר לי, הם סובלים, רבנו. אמרתי, נו, אז אתה בא לרחם עליהם, ומרוב שאתה מרחם עליהם, אתה מתאכזר אליהם. איפה השכל של אנשים? חי, אתה לא חי. מת, אתה מת מעליך. גם את הילדים אתה רוצה להרוג. כמה אתם משוגעים? חיים בעצבים, זה לא חיים. חיים בכעס, זה לא חיים. חיים ברוגז, זה לא חיים. חיים בעצבים, זה לא חיים. אין לך נחת. אתם יודעים, חכמי הרפואה אומרים, אדם עצבני, שנתו אינה שינה, אכילתו אינה אכילה, שתייתו אינה שתייה, ושמחתו אינה שמחה. הוא שותה בעצבים, הוא אוכל בעצבים, הוא יושן עם עצבים, וגם שהוא שמח הוא עצבני. איזה חיים אלה. טוב הרב, אתה צודק, וואלה, מידת הכעס, מידה חזקה, רבנו, וואלה, רשמתי לעצמי, אין, המידה הזאת היא הורסת כל חלקה טובה, רבנו, אני מסכים איתך. תשריך, תודה רבה. טוב, מה מכאן? או, מה מכאן? אומר שלמה המלך, מה מכאן? אומר את התורה הקדושה, מה מכאן? אדם צריך ללכת וללמוד על מידת הכעס, על ההפסדים של מי שכועס, על התוצאות של מי שכועס, על החומרה של הכעס, וידע גם שלומד על החומרה, על התוצאות וההפסד. הרי אתה מפסיד. הרי אתה בסוף תהיה חולה. הרי הברכה שאתה צריך לבוא לך לא תהיה לך. והחולי שלא היה צריך להיות לך ביום להיות החולה זה בגלל הכעס. וההפסדים שלך, והתוצאות שלך, והאנשים שסובלים מזה ממך, ואתה סובל מהם. אז לך תלמד קודם כל את זה. אם לא תלמד, לא תדע. שנית, הרחק עצמך מאנשי דמים. תרחיק את עצמך מאנשי דמים. אתה רואה אנשים שאדומים, רצבנים, עושים עצבים, מעצבנים, אוהבים לרדת, תתרחק. תתרחק. דוד, תתרחקו. אחרת אנחנו נהיה אנשים חולים. דור שלם, דור של חולים. דור של רותחים, עצבניים, חמים, שוגעים. זה לא חיים. יש לי בחור מתוק בנתניה, אתיופי. בהרבה לשיעורים שלי. איזה ילד, איזה ילד השתבח שמך לעד. איזה בחור ילד, בן 34, ילד. תינוק, כמעט אמרתי עליו. איזה מתוק, איזה בן אדם, איזה נשמה רבי יצחק. אני רוצה להגיד לך מה שאני מאחל להרבה בנות ישראל, דבר כזה. והמסכן הזה, רוב הטובים אוכלים אותה, לצערי. והמסכן הזה חי עם אישה רגזנית. כל דבר קטן מפריע לה, כל דבר קטן משגע אותה, כל דבר קטן היא רותחת, כל דבר קטן היא צורחת, כל דבר קטן היא מעיפה דברים. והוא מסכן, יש לו שני ילדים קטנים, בני 2 ו-6. נשוי איתה 7-8 שנים. אומר לי הרב, מה אני עושה? אני אלך לעבודה, ואני מתפלל בדרך שאני לא אגיע לעבודה. אני מתפלל בעבודה עם מכונות, אני אומר, הלוואי הקדוש ברוך הוא יתחן אותי בתוך המכונה. הוא אומר, אני חוזר הביתה בדרך, אני אומר, הלוואי יהיה תאונת דרכים, ואני היה הרוג היחיד, כולם שיבריאים. אומר, אני עולה במדרגות הביתה, במדרגות אני גר קומה שנייה, אני עולה במדרגות הביתה. אני אומר, הלוואי אני אחליק, אבל לא שר צמח, לא מת. אומר, אני נכנס הביתה, אני אומר, למה לא קרה לי כל מה שביקשתי לפני? שם עדי. חסתי הביתה, לא שמתי לב, קצת בוץ, קצת זה, תוריד נעליים, יא בן של, ותוריד, למה אתה לא אכפת לך, ורק ניקיתי אחת איך, תתה. אני שונאת אותך ולה, וזה ותאבתי. ותיזהר עוד מילה, אני ככה את הילדים ולא תתתי איתי. ואם תעז מולי ככה וככה, אני תתתי איתי. אומר לי, הרב, בואי למות. להתאבד אסור. שם ייקח אותי. אומר לו, ואתה לא מתעצבן? אני מתעצבן, אבל כבר הבנתי שאני כבר חולה. אני כבר כמה פעמים הייתי חולה. בעבודה רוצים לפטר אותי, חופשות מחלה, חופשות מחלה, חופשות מחלה. והרופא אומר לי, אתה לא חולה. הרופא אומר לי, זה בעיות, יש לך סטרסים, נפשיים. אי אפשר לחיות בעצבים. באנו לכאן לחיות. אדם נולד
בשביל למות. אבל עד שהוא מת צריך לחיות. ולחיות עם עצבים זה למות כבר, שאתה חי. איזה חיים אלה? יש לי בחורה בת 19 וחצי, גרה פה באשדוד, לידכם. צדיקה בן פורת יוסף. יש לה אמא רשעית. רשעית ארורה. אמא ש... מקווה שיש רק אחת כזאת בעולם. גמרה את הנפש לילדים. שפילה את הילדה. הורסת את הילדה, לא נותנת חום ואהבה לילדה. סקנה, איך היא בכתה לי פעם אחרונה באשדוד אחרי השיעור של רבי יצחק ורבי דוד ואיגור שם. אמרתי, אני לא מרגיש טוב, סליחה, אני אדבר איתך פעם אחרת. אמרה לי, לא, רק דקה תן לי. רומן, שיעור אחרון, אתה זוכר אותה ש... טוב, תקשרי אליי דרך העוזרת, דרך הארגון, דרך הבת שלי או משהו, תקשרי, אני אדבר איתך. סקנה, 27 דקות שיחה. אני לא האמנתי שיש כאלה הורים, רבי יצחק, שם עדי. רומן, לא חלמתי שיש כאלה הורים. יורקת על הילדים, מכה את הילדים, מרביצה, אמרת, תגידי לי. מה זה? כמה זמן את חוזרת בתשובה? אמרה לי, 8-9 חודשים. תראה לה, את חייבת להתחתן. את חייבת לעזוב את הבית. תראה לאיזה מצב הגיע. אומרת, אני חייבת להזמין אותה לחופה שלי, לחתונה שלי. תראה לה, עד כדי כך. אמרתי, מה? אי אפשר לחיות עם עצבניים. אי אפשר לחיות עם חולי בנפש. החולי הכי גדול זה העצבים. רבותיי, בעניין של הכעס, אני רוצה להגיד לכם משהו. אם אין אני לי, מי לי? אם לא תדאג לעצמך ותפל בעצמך, אף אחד לא יטפל בך. אם לא תתרחק מי שמכעיס אותך, אתה תהיה השם בסוף. למה רבי נחמן כותב שמעלת ההתבודדות היא מעלה גדולה ביותר? כי שאתה לבד, אין מי שיחיס אותך. כי שאתה לבד, אתה מוציא את הכעס מול מי שמקבל את הכעס שלך. אין כמו מעלת, אין כמו התבודדות. התבודדות? אין מי שיצבן אותך. וכל מי שיצבן אותך, אתה בא שופך לקדוש ברוך הוא, מטפל בך. לא סתם זה נקרא התבודדות. עדיף להיות לבד. כי הלבד עושה אותך רגוע. עדיף להיות לבד מאשר להיות עם אנשים שגומרים לך את הבריאות. תאמינו לי. תקשיבו לי. לא אני. תורה הקדושה שלנו. דוד, תאמין לי, הזמנת פה שיעור לאשקלון, לא פחות חשוב משום שיעור אי פעם שדרשתי. זה מידה שאדם חייב לעקור, לא למגר, לא להפחית, לא לטפל, לעקור. אתה בא עם שן ריקובה לרופא, לא אנטיביוטיקה וזריקה ומשקח ומסאז'. עקירה! טיפול שורש, לעקור. או אל תהיה בלי שן, או שים שן חדש. תעקור. רקוב, תעקור. אני יודע שהיו פה מילים שקצת היה קשה לשמוע. אני מבין שיש פה דברים שאחרי שורש אתה אומר, מה, איך אני אעשה את הצעד שבאבא שלי? איך אני... איך, לא פשוט. אבל יותר לא פשוט לחיות עם עצבני או עצבים, או עצבנית, או בעצבים כל החיים. זה יותר לא פשוט. תאמינו לי. ולכן אחרי השיעור הזה אשקלון, בבקשה ממכם. לא פחות תפסיקו. לא פחות תורידו. לא תיכעסו פחות. אל תיכעסו בכלל. איך רבנו? נכון, זה לא הוקוס פוקוס. קודם כל תתפטר מאלה שעושים לך עצבים וכעס. תטפל אתה בעצמך בכעס שלך. תלמד ספרים. תלמד מדרשים. תלמד מה ההשלכות, מה התוצאות. של הגוף, של הנפש, של הכלכלה. ואם אתה רואה שאתה לא מתמודד וזה שמולך לא מכיל אותך, לא מבין אותך, לא מתחשב בך שאתה כזה משוגע, למה למות מהר? לך לך, שתחרר. אם לא תשתחרר, אם לא תשחרר, אתה תיקבר מהר מדי. חרם עלינו. מידה מאוד רעה. יותר ממה שהיא רעה, היא מידה מאוד מסוכנת.
ושיש סכנה, צריך משנה זהירות רב. זהירות, סכנה לפניך. מי זה סכנה לפניך? מי שעצבני, מעצבן או מעצבן אותך. אשקלון, דוד היקר, אני גאה בך ושמח בך שאתה ועוד אנשים פה דומים לך, עוסקים במלאכת זיכוי הרבים, שמלמדים לא רק פה באשקלון עשרות ואנשים, אלא בבית מאות ואלפים, שיתענגו מהשיעור הזה, יקבלו מושכלות, תובנות, החלטות נכונות לחיים טובים, ולא לחיים של עצבים, של עצבים ועוד עצבים, שמביאים למחלות ונפילות ומיטה מהירה, עד כדי איבוד דעת והשתונות. תיפטרו מזה. תסיר כעס מלבך, ואת כל הרעות הקשות תעיף, תרחיק מבשרך. דוד, תודה על הזמנת השיעור. כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת מרים בדינה. שבזכות השיעור הזה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותה להיות בגן עדן עליון. נשמתה תהיה צורה בצרור החיים, אמן ואמן. אשקלון, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, אפשר להזמין ב-052-977-1033 להזמנת שיעור תורה בכל נושא שאני אדרש לדבר, או כמו שהיום בחרתי את הנושא לדבר עליו. אני מקווה שהנושא היה טוב. התחזקנו? בנות יקרות, התחזקנו? נשים יקרות? כן? אחים שלי, התחזקנו קצת? כן? תשתבח שמולד. תראו אחרי שהוא כך כולם רגועים, אה? כולם נכנסו לשנתי. לא מתעצבן יותר, רבנו, זהו. תשתבח שמו, זה נראה לי הרוגע עד הכניסה של הבית כנסת פה. איך שהם יוצאים, מה שומע? איפה אתה? שתגיד. תודה, תודה צדיקה. דוד נשמה תאורה. דוד הוא איש משכמו ומעלה. דוד אוהב תורה וישראל. דוד הוא נשמה טובה, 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 השתבח שמך לעד. ויש פה עוד נשמות טובות שאני לא מכיר אותם אישית, ויש כאלה שאני מכיר אותם אישית. יש פה אנשים משתבח שמולד קבועים בשיעורים שלנו באשקלון. יש אנשים פה מזמינים שיעורים משתבח שמולד. כמה כיף להיות כאן. מי שרוצה לדעת מתי נהיה בשיעור הבא באזור שלכם, דרך אגב, אפרופו באזור שלכם, אם אני לא טועה, שלישי הבא דימונה קצת רחוק לכם, אבל חמישי הבא בשעה 9 באשדוד, יש לי שיעור תורה. אז דה עוזיהו יש לי בשלישי הבא, לא. לא, לפני מיאמי. לא, אז דה עוזיהו יום שלישי. לפני מיאמי, ב-14 לחודש. לא, לא. לא. 14 לשני. יום שלישי, שדה עוזיהו. ושבוע הבא, יום חמישי, אשדוד. כן. אז מי שרוצה, באהבה גדולה. קהל קדוש, מי שרוצה, מתי יש שיעור, איפה יש שיעור? יש לנו הצטרפות לקבוצה החדשה. קבוצת גברים בנפרד, נשים בנפרד, להתכונים איפה יש שיעור, מתי יש שיעור. מי שרוצה להצטרף, ישלח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יצרפו אתכם להתכונים שוטפים תמיד, איפה יש שיעור, מתי יש שיעור, אפילו בפרטי, שאם תרשמו עיר מסוימת, אז ברדיוס של 5-6 קילומטר סביב העיר הזו, כל פעם שיש שיעור, יום לפני, תקבלו הודעה בפרטי. עד כדי כך, יש לנו מערכת בן פרט יוסף כזו חכמה, ברוך השם, ששולחת, אני מאמין שגם חלקכם קיבלתם פה הודעה בפרטי, וגם בקבוצות, מי ששייך. ורשום קיבל. המספר להצטרפות לקבוצה ולקבלת עדכונים, המספר הוא 050-90-80-989. אני אחזור. מספר להזמנת שיעורים 052-977-1033, להצטרפות לקבוצת העדכונים ולעדכונים פרטיים 050-90-80-989. אשקלון, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.